שלום, אני יעל, ראש דסק אזרחים ותיקים בפיקוד העורף. בסרטונים הבאים אשיב על שאלות שאתם שולחים אלינו. לאה, בת 89, כותבת: כבר עברתי דברים בחיי. כל מה שקורה בזמן האחרון מלחיץ אותי מאוד. אני לא יודעת אם אתם הכתובת לזה, אבל חשוב שתדעו מה אנשים זקנים כמוני מרגישים. לאה יקרה, נהדר שכתבת לנו. אני חושבת שהרבה אנשים מרגישים כמוך עכשיו, גם אם הם לא זקנים. בתקופה האחרונה אנחנו חיים בסיר לחץ ובחוסר ודאות. הרבה דברים שהכרנו משתנים, ועוד לפני שהצלחנו להקל דבר אחד, כבר מגיע הדבר הבא. באמת מאוד מאתגר רגשית. אחד התרגילים שאני אוהבת לעשות לעצמי, זה תרגיל החזרת חוויית השליטה. אסביר. חוסר שליטה משרה חוסר ודאות וחוסר ביטחון. זה זמן מצוין להזכיר מה כן בשליטה שלי. למשל, לבדוק את המרחב המוגן שלי. האם הוא מסודר? ואם הוא בחדר המדרגות, אולי כדאי שיהיה שם כיסא, שאוכל לשבת, להסדיר נשימה. אולי יש דברים שטרם רכשתי, כמו מים, פנס קטן, עדיף פנס ראש, קצת אוכל שלא מצריך קירור. בשליטה שלי להכין את הכל מבעוד מועד ולדעת שאני בטוחה. אז נכון, יש חוסר ודאות, אבל לפחות יש ודאות גמורה על הדברים שבאחריות שלי. מקווה שעזרתי לך, ותזכרו, אנחנו כאן תמיד, על כל שאלה. וגם מוקד 104 של פיקוד העורף, פתוח עבורכם בכל עת.